שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-16 לדצמבר 2015. הרבה אנשים שאלו אותי על האנרגיה של המזלות המשתנים שיש בשמיים. זה פשוט מאוד. אנחנו יכולים להרגיש בזמן האחרון כמה אנחנו לא החלטתיים, כמה אנחנו עושים צעד בשביל לפרוץ קדימה, בשביל לעלות עוד פעם את המדרגה שאנחנו צריכים לעלות בחיינו, בשביל להתקדם, ובכל זאת משהו לוקח אותנו אחורה. אנחנו מקדמים משהו, הוא נדחה. אנחנו מתחילים משהו, הוא מתעכב. אנחנו באיזשהו מין ריקוד ולס של שני צעדים קדימה, צעד לאחור, שכל פעם מחזיר אותנו על עקבותינו ונותן לנו לבדוק עוד פעם האם אנחנו פועלים נכון, האם אנחנו פועלים נכון. המטרה של כל התקופה הזאת, שעוד ממשיכה איתנו כמה חודשים קדימה, היא באמת לתת לנו להתקדם בצורה שהיא יותר נכונה לנו, שהיא יותר אמיתית בשבילנו. אז אנחנו יכולים לנסות הרבה דברים בתקופה הזאת, אבל רק חלקם ילכו וימשיכו איתנו קדימה. אנחנו צריכים להיות גמישים, ובאמת לא נוקשים מדי לגבי מטרות שקבענו לעצמנו, אם הן צריכות להשתנות בזמן הזה. בוא נחזור לאנרגיה של היום. היום יש קודם כל אנרגיה מצוינת בשמיים בבוקר, עם הירח בשישית, הירח בדלי עדיין בשישית לשמש. זה זמן טוב להוציא את עצמכם החוצה, בין אם זה דרך המחשב או בין אנשים, ובאמת לעשות, לנצל את הבוקר הזה לעבודה ולעשייה. כי מיד כבר ב-10 בבוקר הירח הזה הופך להיות שחור, בערך ב-10 כבר בסוג של 9:40, 9:30, הופך להיות שחור, והוא יהיה שחור והרבה יותר רגוע עד שהוא ייכנס לדגים ב-8 בערב. בימים הקרובים יש לנו זווית מרובעת בין השמש לציר הדרקונים. זה איזשהו זמן של מעבר בשבילנו, כבני אדם, שבו אנחנו חושבים הרבה על מי אנחנו, על מה באנו פה לעשות, על איך אנחנו עושים את הדברים האלה ביומיום שלנו, האם אנחנו עושים אותם כפי שצריך. יש פה הרבה חשיבה על המהות שלנו כבני אדם בימים האלה, ועל הדברים שאנחנו עושים ולא עושים וצריכים לעשות כדי לקחת אותנו אל השלב הבא של החיים שלנו, אל הצעד הבא, לעשות בעצם את הצעד הבא בצורה הנכונה ביותר. אז עוד פעם, אני מזכיר שבימים האלה שיש בהם גם הרבה מתח, לא לתת למתח הזה להיכנס, להתרכז בכאן ובעכשיו, במה שצריך לעשות עכשיו כל הזמן. הערב תהיה לנו אנרגיה מקסימה בשמיים, עם ונוס שנמצאת בשישית לפלוטו. זה יכול להיות זמן מצוין להפיץ את המסר שלכם בציבור, יחד עם הירח הזה שנכנס לדגים. זה זמן הרבה יותר עדין, הרבה יותר רגיש, אבל גם זמן שבו אתם יכולים להיחשף אל הציבור. אתם יכולים בעצם לרקום גם שותפויות חדשות, וכמובן שזה ערב מצוין עם ונוס בשישית לפלוטו לכל מיני חוויות אינטימיות מסעירות, בין אישיות או רומנטיות. שיהיה לכם יום מוצלח, תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.